נפתור שאלה עכשיו מחמש יחידות, בגרות, קיץ 2024, מועד א', של 4, גיאומטריה עם מעגל, הקישור שלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים. כן, נכין פה אביזרים. המרובע ABCD חסום במעגל, מרובע חסום, אז לשים לב. אלכסוני המרובע נחתכים בנקודה F, תיאור של הסרטוט, המשיק למעגל בנקודה C חותך את המטר AB בנקודה E, כלומר אנחנו מבינים ש-AC זה משיק. נתון AB שווה BC, נכון? ABCB. אז בואו נסמן את זה, פעם קצת נצטרך את הסימונים האלה. אוקיי, והוכח שזווית ככה וככה היא פי 2 מככה וככה, פחות מעניין. יש שאלה, מתחילים. קודם כל שיש דברים כאלה, קודם כל יש מרובע חסום במעגל, אני זוכר שסכום זוויות נגדיות במרובע חסום 180 מעלות. אבל כמו כן שימו לב לכל, אני קורא איזה ראשי חץ כאלה, חודים כאלה, משולשים, תמיד לבדוק זוויות היקפיות הנשענות על אותה קשת, בלי קשר למה שרצו מאיתנו בשאלה. אז קודם כל יש לנו פה משולש שווה שוקיים, נסמן את זו אלפא וזו אלפא. ועכשיו בואו נחפש זוויות. זווית היקפית שנשענת על BC, מי זו? זו. אז היא גם אלפא, נכון? האם יש עוד? אין. יש לי גם את זו אלפא, אז בואו נסתכל מהצד שני, היא נשענת על AB. מי עוד נשענת על AB? אוקיי, גם זו יש לנו, זו, ABD נשענת על AD, אני אסמן אותה בקו, לא רוצה להרבות באותיות, וגם זו נשענת על AD, אני אסמן את זה גם, קו אחד. האם יש לנו עוד? כן, יש. הנה, שימו לב, זו נשענת על DC, אני אסמן את זה שני קווים, וגם זו. אם נמצא, נראה. זו אלפא, זו אלפא, כל זו 180 מינוס 2 אלפא. כל זה 180 מינוס 2 אלפא, זו הסמוכה לה זה 2 אלפא. כן, אם זו 180 מינוס 2 אלפא, זו משלימה ל-180, צריכה להיות 2 אלפא. זה אחד, זה חובה לעשות. דבר שני, שמענו משיק, אמרנו, ברגע ששומעים משיק, צריך להריץ בראש 3-4 משפטי משיק, זווית בין משיק למטר, זווית בין משיק למטר כבר יש לנו. שני משיקים מעגל היוצאים מנקודה אחת שווים ביניהם. רדיוס למשיק, מונח למשיק, בנקודת ההשקה, ישר מחבר את מרכז המעגל עם נקודה ממנה יוצאים שני משיקים, חוצה את הזווית שבין שני המשיקים. אין את זה, את כל הדברים האלה, אבל זווית בין משיק למטר בוודאי שיש לנו. הנה זו, אתם רואים? זווית בין משיק למטר, זה המטר, שווה לזווית ההיקפית הנשענת על אותו מטר, זו אלפא. לשים לב לדברים האלה, אלפא אלפא, אני רואה גם פה אלפא אלפא. עכשיו תסתכלו, זה נמצא במשולש ADC, זה חוצה זווית. מכיתה י', מרגע ששמענו חוצה זווית או ראינו חוצה זווית, צריך לזכור שיש משפט חוצה זווית, בסדר? אנחנו לא נתקלים בו כל כך הרבה, אבל צריך לדעת ותמיד לבדוק. או לדעת בתודעה שיש לנו את זה פה ולהיות ערנים לזה. זה היה גם במועד חורף, 2024, ממש מועד לפני. אז אנחנו נהיה מוכנים לזה, אני חושב שהם יציינו פחות או יותר, ובואו נראה. עכשיו, אומרים לנו, הוכח זווית EBC, EBC הזווית הזו, השתי אלפא, היא פי 2 מזווית BDC, היא פי 2 מזו, הוכחנו, זו אלפא וזו שתי אלפא. נתון AC חוצה את זווית ECD, AC הוא חוצה את זווית ECD, כלומר זו וזו שוות, כן? AC, ECD, זו שתי אלפא, אז גם זו שתי אלפא. ואני זוכר שגם זו הייתה שווה לזו, אז גם זו שתי אלפא. אמר חוצה זווית, אני בודק, האם יש משהו עם החוצה זווית הזה פה? לא, אני לא רואה. אין פה חוצה זווית במשולש. נתון AC חוצה זווית, ו-CD חלקי CF, ככה זה הולך, CD חלקי CF שווה 8 חלקי 5. זה היחס. דברים כאלה אנחנו נסמן את CD. 8x ו-CF 5x. ככה אני חושב, אני מסמן יחס. ועכשיו אומרים לי, הוכח ש-AC, AC שווה ל-AD. AC שווה ל-AD, אוקיי, קל לראות, בגלל שסימנו כמו שצריך, שזווית הזו שתי אלפא, וזו שתי אלפא, עם זוויות בסיס שוות, אז המשולש שווה שוקיים.
אני אסמן לנו את זה, שיהיה לנו גם את זה. אני בדרך כלל לא נוהג לסמן את הצבעים, אבל בגלל שנהיה פה מיסוך של נתונים, כדאי. אז הוכחנו, ומצא את היחס AD ל-CD. AD חלקי CD. בואו נראה מי זה. AD, CD. בואו חברים, כן צריך להתעורר. משפט חוצה זווית, שכחתי אותו. אין דבר כזה, שכחתי את המשפט הזה. שכחת, אז לא תצליח. כן, AD, CD. אני רואה AD ו-CD, כן. אני יודע שמשפט חוצה זווית אומר AF חלקי FC, הוא אומר דבר כזה. AF חלקי AC שווה AD חלקי DC. חלקי DC. ויש לי פה את שני השחקנים, AD ו-CD, או DC, זה אותו דבר. AF אני לא יודע, נקרא לו Y, אני אקרא לו Y. AD הוא שווה ל-AC, נכון? AC זה Y ועוד 5X, אז אני אקרא לזה Y ועוד 5X. והנה אני יכול לבטא את היחס, AF זה Y חלקי AC, AF חלקי FC, סליחה. כן, AF חלקי FC. אז AF יש לנו, FC זה 5X, שווה AD, Y ועוד 5X, חלקי DC, 8X. אם אני אכפול ב-X, X ו-X מצמצמים, אפשר לעשות כפל בהצלבה, זה 8Y, שווה 5 כפול Y, ועוד 5X כפול 5, 25X. זה עובר לפה 3Y שווה 25X, אנחנו נבטא את Y, שווה 25X חלקי 3, שזה 8 ושליש X. זה מצאנו את Y. זה 8 ושליש X, נמחק אותך. ואתה 8 ושליש ועוד 5, זה 13 ושליש X. אם נצטרך. ושוב אני רוצה לזכר, מה ביקשו? AC, מה זה היום? AD חלקי CD. AD חלקי CD, כלומר 13 ושליש, X חלקי 8. זה מצמצם וקיבלנו שזה 5 שלישים, 5 ל-3. אז זו התשובה לסעיף הזה, סעיף ב'2. אנחנו עכשיו בסעיף ב'3. מצא את היחס בין שטח המשולש ABF לבין שטח המשולש CBF. אז אני כבר העליתי לא מעט סרטונים ותמיד אני מזכיר את זה. יחס, אם יש לנו משולש כזה, אני אעשה את זה ככה, אני אוציא אותו רגע החוצה. אני אוציא את זה גם קצת עטה את זה. ABFC. תמיד אם יש לנו משולש, היחס, ויש קו פה קטע שעובר באמצע, היחס בין השטח של זה לשטח של זה, זה תמיד הצלע הזו חלקי הצלע הזו. היחס בין השטח הזה לזה, זה זה חלקי זה. AF חלקי FC, אני תכף אני גם אנמק. או אם אתם רוצים, תסתכלו גם היחס בין ADF, בין השטח של ADF, ל-DCF, בין זה לבין זה, גם 8 שליש חלקי 5. תמיד, דבר כזה, יחס של השטח הזה לזה, זה כמו הצלע הזו לזו. מאיפה זה נובע? אני בדרך כלל, לפעמים בשאלה, צריך להשתמש בזה הרבה, בחוקיות הזו, חוק כזה. אז לפעמים אני כותב את זה מיד, וכותב כוכבית, נניח לבודק, הסבר בסוף השאלה. לפעמים אני לא רוצה לתקוע את ההסבר הזה בתוך שאלה. זה מציק. אז הנה, ההסבר לזה, למה? אם יש לנו דבר כזה, למה זה יוצא AF חלקי FC? אם אני מוריד גובה, שימו לב, נקרא לו H, הגובה הזה משמש כגובה פנימי לצלע AF במשולש הזה, והוא משמש גובה חיצוני במשולש BFC. בואו נבטא את שטח המשולש ABF, זה AF כפול H, חצי, במקום חלקי 2 נעשה חצי כפול AF כפול H. והשטח של זה, זה חצי כפול צלע CF כפול H. זה אותו גובה, רק אצלו זה גובה חיצוני, במשולש הזה זה גובה חיצוני, ופה זה פנימי. זה וזה מצמצם, מצמצם, והנה קיבלנו, זה יחס. בסדר? כנל פה למשל, תסתכלו פה. היחס בין השטח של זה לזה, זה BFFD. היחס בין השטח של זה, וזה, זה BFFD. זה חוסך המון דברים, הדברים האלה. אז הסברתי, נימקתי, ולכן היחס בין
S ABF ל BFC זה שווה 8 שליש חלקי 5. 5 זה עם מיקסים, כן? 8 שליש חלקי 5. וזה 5 שלישים. ה-X'ים לא לשכוח. וזה גם 5 שליש. זה בעצם מה שהיה קודם, כן? זה חלקי זה, זה בעצם זה חלקי זה. זה אותו יחס. הם מצאו את היחס, נסמן את שטח המשולש ABF, זה נצטרך להמשך. שטח המשולש ABF, נסמן את שטח המשולש ABF ב-S, זה S. הבא באמצעות S את שטח המשולש AEC. AEC. אז קודם כל אנחנו רואים זה סעיף, טוב. אני יכול להביע את משולש BFC, תכף נראה אם נעשה בו שימוש. יש לנו את ABF, ABF זה S. ואנחנו יודעים שהשטח, היחס בין זה לבין זה, זה 5 ל-3, ולכן S, BFC שווה, איך עושים? זה כפול זה חלקי זה. 3 כפול S חלקי 5. 3 חמישיות S. אז אתה 3 חמישיות S. אז ביחד יש לי את שטח המשולש הזה, ABC. ועוד פעם, אם נסתכל טוב, תסתכלו. היחס בין המשולש הזה, כי רוצים, הם רוצים את AEC, AEC, את כל זה. אז אם אני יודע את BEC, אז השלמתי. ולפי הכלל שאמרנו קודם, היחס בין שטח המשולש ABC, שיש לנו אותו כבר, זה ועוד זה, לבין השטח הזה BEC, זה היחס בין הצלע הזו לצלע הזו. AB ל-BE. בסדר? אז חברים, גיאומטריה, גיאומטריה זה לא כתב חידה, זה לא איזה משהו מסתכלים, הופ, קפץ לי, הופ, קפץ לי. בסדר? גיאומטריה זה לנסות כמה דברים, ולכן אני אנסה כנראה להביע את AB ואת BE באמצעות ה-X'ים, ואז למצוא את היחס ביניהם. וגם תוך כדי הסתכלות, יש לי פה משולשים זה, יש לי לא מעט משולשים דומים. אני רואה, דוגמה, אלפא, שתי אלפא, יש פה, גם זה, אלפא, שתי אלפא, גם AEC, זה שתי אלפא, אלפא. ואז אנחנו ננסה לעשות כל מיני דברים עם דמיון משולשים, הדבר הזה כנראה יוביל אותנו לפתרון, הוא יגנוב מאיתנו זמן, אבל זו דרך להתמודדות עם גיאומטריה. בסדר, יש פה משולשים דומים, תנסו, מן הסתם אני אקח בטח משולש, אתם רואים, אני אקח בטח את המשולש הזה, שיש לי בו הכי הרבה נתונים, ואני אעשה איכשהו להביע את BC, את AB, משהו כזה, להתגלגל. אבל תוך כדי בדיקה, זה לא דבר שאני רואה בעין ישר. תוך כדי בדיקה של דמיון, אני מזהה, רגע, רגע. יש לי פה קו אדום, אלפא, ושתי אלפא, במשולש, BEC. ואני מזהה פה קו אדום, אלפא ושתי אלפא, משני צידי הקו. אהה, ואז קופץ לי בדיעבד, תוך כדי עבודה. לא בחיזיון לילה. אני מזהה שמשולש ABF בעצם חופף למשולש BEC, תוך כדי עבודה. ולכן זה נראה עכשיו כאילו פשוט, בסדר? זה S. אז זה שווה לזה, זה S. ולכן אם אתם רוצים את שטח המשולש AEC, אז זה S ועוד S, זה שני S, ועוד 3 חמישיות S, זה 2 ו-3 חמישיות S. זהו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.